עלי למשולם, שלום לך. שלום. אלמנתו של השוטר ברק משולם, זכרו לברכה. שמעת על על האישום, על כתב האישום, רצח? איך את מרגישה עם זה? עם ההודעה הזו של הפרקליטות? מקווים שבית המשפט לא יקל בעונש שלו. שבאמת יתייחסו לכתב אישום ויקבל את העונש שמגיע לו. יש איזושהי נחמה באישום הזה? משהו? אין שום נחמה. ברק אלינו לא יחזור. זה מאוד מעורבב. מצד אחד מגיע לו את העונש המרבי, אבל מצד שני שום דבר לא יחזר לנו את ברק. כן, ולחשוב שמדובר היה כמובן בתאונה נוראית שכזו, טרגית. לא תאונה? בעינייך? לא, זה רצח לכל דבר. היה ניתן למנוע את זה. כן. למדו את הלקחים במשטרה לדעתך, מבחינת ההתנהלות בשטח? קשה לי להגיד בזמן כל כך קצר. אני מקווה שילמדו. עלילה, כמה שנים... אבל מה שבטוח, השוטרים לא יססו כן. להציב... הם כן יססו להציב מחסומים ולא ישר יקפצו. כן. אמרת קודם שאת מקווה שבית המשפט לא יקל בעונש, אלא יחמיר. יש חשש כזה שבסוף השופטים יהיו רחמנים? קיים חשש, אחרי הכל הוא קטין. אני מאוד מקווה שלא יקלו שם. כן. ברק, כמה שנים הוא היה במשטרה? ברק התחיל את המסלול שלו במשטרה כבר בגיל 17 בתור מתנדב. אחר כך התגייס למג"ב, ובשנת 2014 הוא התגייס כבר למשטרה הכחולה. כן, זו הייתה אהבתו הגדולה חוץ במשפחה, אני מניח. לגמרי. כן. את יודעת שהעונש... על העבירה הזו, העונש המקסימלי זה מאסר עולם. את מצפה לעונש כזה? ברור. מה שלום במשפחה? מה שלומכם? מאוד קשה. מנסים לשמור על שפיות מסוימת שמאוד קשה. אנחנו מאוד עטופים, אם זה המשטרה, המשפחה, החברים ו... אנשים שאנחנו בכלל לא מכירים, שמנסים לעשות טוב, לשמח את הילדים. כן, טרגדיה איומה. אריאלה, תודה שדיברת איתנו הבוקר. כמובן, אנחנו מלווים את התיק הזה, את המשפט הקשה הזה. תודה רבה לך. תודה לך, יום טוב.